רבותיי, אנחנו עכשיו הולכים לשמוע מאדון רענן, מאיפה הוא יצא עכשיו? מאיפה יצאת עכשיו? בוא תספר לנו. מהחדר ניתוחים. היה שם כיף. ו... תספר ג'אקו, התוקי, לא התוקי, הרופא ג'אקו. דוקטור ג'אקו. דוקטור ג'אקו זה הליסן. ג'אקו, אנחנו קוראים לו ככה. מה הוא עושה לנו? תספר להם איך הוא יורד עלינו כל הזמן. הוא יורד עליי. דוקטור ג'אקו שונא אותי, אוקיי? אוקיי, רענן, ומה נתנו לך שם? בוא תספר לי. משהו כיפי. משהו כיפי. משהו ממש כיפי. משהו ממסטה. מרומם. כן. דוקטור גיורא נתן לי את זה, אחרי חצי שעה הוא חזר, אומר שהוא נתן את זה לעוד ילד. ו? ולא יודע. דיברתי איתו. מי הכי מבסוט? מי הכי מבסוט שם? אני. אני. אני מסטול. רבותיי, תגידו היי. היי. היי, סבוש החתיך. סבתא שעוד יותר חתיכה, תדעו, כל היופי שלי, ממנה, נכון? נכון. רענן, בוא תיזכר לנו באיזה רגע כזה.